אקסלרטור של אור ברדיו מהות החיים. יום עשירי עם איילת אידלברג. שלום לכולם, אני מאוד שמחה להיות איתכם. קוראים לי איילת אידלברג, אני עוסקת במחקר של תרבויות ודתות במזרח אסיה, ואני גם עורכת מסעות בעולם הרוח ובעולם החומר. אני מנחה קבוצות של מדיטציה ומודעות רוחנית, עוסקת בתקשור ובניסיון להבין מי אנחנו, מה אנחנו עושים כאן ולמה כל זה קורה לנו. ואנחנו נצא למסע מדיטטיבי שההנחיה שלו מגיעה אליי מתקשור, והמטרה שלנו זה ליצור את אותה אחדות פנימית, את החיבור בינינו ובין עצמנו, בינינו ובין מי שאנחנו יכולים להיות. אז בואו נצא לדרך. קודם כל חשוב שתשבו בישיבה נוחה, אפשר לשכב על מיטה, על ספה, על הרצפה, לשבת בכל תנוחה שנוחה לכם. חשוב מאוד שהגוף הפיזי יהיה נינוח, כי נפש בריאה בגוף בריא, ואם אנחנו רוצים להתעמק פנימה, אנחנו צריכים שהגוף הפיזי שלנו יהיה רגוע ויהיה נינוח, שהוא לא יאתגר אותנו. אנחנו כאן רוצים לשמור על עמוד שדרה ישר, הוא לא צריך להיות מתוח, אבל הוא ישר, ושאר הגוף רפוי. ואני מתחילה. אז אנחנו נצא לדרך עם כמה נשימות עמוקות. נפתח את הריאות כדי לקבל את האוויר שזורם פנימה. אנחנו נושמים דרך האף, מאפשרים לאוויר לגלוש במורד קנה הנשימה, לנפח את הריאות, לתת להן להגיע למלוא גודלן, ואז הריאות מתכווצות, והאוויר ננשף החוצה, אטומו, והריאות נפתחות מחדש כדי לקבל זרם חדש של אוויר. בכל נשימה אנחנו כמו בלון שמתנפח, הריאות והגוף כולו, כל הגוף משתתף בתהליך הנשימה, ובכל נשיפה הבלון הזה מתכווץ, הגוף כולו מתכווץ יחד עם הריאות שדוחקות את האוויר החוצה. ועוד נשימה, האוויר זורם פנימה. ועכשיו אנחנו מרגישים איך האוויר חוצה את גבול הריאות ומתפשט בגוף כולו. כל נשימה שאנחנו לוקחים, זרם האוויר גולש למטה מבית החזה, לבטן, הירכיים, הרגליים, עד כפות הרגליים. כל נשימה גולשת גם ימינה ושמאלה אל הכתפיים, הזרועות, מרפקים, כפות הידיים. וכל נשימת אוויר גם עולה למעלה מבית החזה אל הגרון, אל הראש, ממלא את הגולגולת, והגוף כולו משתתף בתהליך הנשימה. הגוף כולו מתרחב עם האוויר שנכנס, וממלא כל תא ותא, והגוף כולו מתכווץ, כשכל התאים מתכווצים ושולחים את האוויר החוצה. ובנשימה הבאה האוויר נכנס אל הריאות וזורם אל כל תאי הגוף שמתרחבים וגדלים, ובנשיפה מתכווצים ושולחים את האוויר החוצה. הגוף כולו חלק מתהליך של התפתחות, התרחבות, ואחר כך הצטמצמות והתכווצות, ושוב פתיחה וגדילה, והסגירה והצטמצמות. אנחנו נושמים עם כל תא ותא בגוף. כל תא ותא משתתף בתהליך הנשימה, ואפשר להרגיש איך הגוף גדל, מתנפח, ואיך הגוף מתכווץ. תהליך הנשימה הוא תהליך שמשתף את הגוף כולו מעבר לריאות. ועכשיו אנחנו גם רוצים להשאיר את עצמנו באנרגיה מחזקת, מעצימה. אנחנו משתמשים באותן עיניים פנימיות, עיני הרוח. כשעיני החומר שלנו עצומות, יכולות להיפתח העיניים הפנימיות שרואות את
כל מה שעיני הרוח אינן מסוגלות להביט בו. בעיני הרוח יכולות לראות שהאוויר שאנחנו נושמים פנימה מכיל בתוכו אור גדול. אפשר גם לראות איך המילה אור נמצאת בתוך המילה אוויר. והנשימה פנימה מכניסה אלינו אור גדול שנכנס ומציף את הריאות וגולש מעבר לגבול הריאות אל תוך הגוף הפיזי, אל כל כולו. כל התאים כולם מתמלאים באור, וכשהם מתנפחים הם עושים זאת בעזרת האור הרב שזורם אליהם. וכשאנחנו נושפים ואנחנו מרוקנים את התאים, האוויר והאור שיוצאים לוקחים איתם את כל הפסולת, את כל הלכלוך שצברנו בפנים, ומשחררים אותו החוצה עם הנשיפה. ושוב זרם עוצמתי של אור ואוויר נשאבים פנימה אל הריאות, מתפשטים בכל הגוף, מגיעים אל כל תא ותא. וכשאנחנו משחררים את האוויר והאור מהתאים, אנחנו יכולים לראות מה הם לוקחים איתם כשהם יוצאים החוצה. הם לוקחים איתם פסולת פיזית, לכלוך שהצטבר בתאים, אבל הם לוקחים איתם גם כאבים, רגשות קשים. הם לוקחים איתם החוצה מצוקות שצברנו והשאירו בנו את חותמם. דרך האור אנחנו יכולים להבחין איך הגוף שלנו משמש כמחסן למצוקות, לכאבים, לסבל שסבלנו והשארנו אותו בתוך תוכנו. וזה הזמן לנקות החוצה, להקל על עצמנו. כל נשיפה שבה התאים משחררים את האור והאוויר, נשיפה שבה האור לוקח איתו עוד קצת ממצוקות ישנות שהתקבעו בתוכנו, מכאבים ששמרנו בגוף הפיזי שלנו. וכשאנחנו נושפים אותם החוצה, אנחנו יכולים להרגיש איך לאט לאט הגוף נהיה קל יותר, אוורירי יותר, איך יש תחושה של רוגע ושקט פנימי. כל נשימה מציפה אותנו באוויר ואור, וכל נשיפה אוספת מהגוף שלנו כל מה שראוי שנשחרר. ואנחנו יכולים להרגיש איך השחרור הזה של אותם כאבים שיצקנו בתוך עצמנו, שתחושות של סבל, תחושות של קורבנות, תחושות של ניצול, איך כשאנחנו מסכימים לשחרר החוצה את אותם רגשות כואבים, הגוף פשוט נהיה קל יותר. והתחושה הזאת של הכלילות מאפשרת לשמחה נעימה להתפשט בתוך הגוף. משהו מתעורר בעצמנו, בתוכנו, כמו פרח שהוא ניצן קטן שמוצא את דרכו החוצה ונפתח, ואז מתגלה פרח גדול. אנחנו מרגישים עכשיו איך את מקום הכאבים והמצוקות שנשפנו החוצה, איך במקום הזה נפתחים עכשיו ניצנים שגדלים להיות פרחים, והתחושה בגוף היא נעימה כל כך. יש לנו אפשרות לחוש בתוך הגוף הפיזי שלנו תחושות של אושר, של שמחה, של עונג, שאינן תלויות בדבר חיצוני. אנחנו בתוך עצמנו יכולים לייצר אווירה של נעימות, של שמחה, כשאנחנו מוכנים לשחרר את הכאב ואת הסבל ואת המצוקה, ולפנות מקום לשמחה הפשוטה הזאת שקיימת בתוך כל אחד מאיתנו. אולי עם השנים איבדנו את הקשר איתה, ואנחנו נושמים
ונושפים. מכניסים אור שמנקה. ונושפים. ואנחנו חשים איך אנחנו חלק ממאוד גדולה. כשאנחנו נושפים ומתרחבים, הקוסמוס כולו מתרחב יחד איתנו. וכשאנחנו נושפים ומתכווצים, הקוסמוס כולו מתכווץ יחד איתנו. ואנחנו חלק ממשהו שהוא כל כך גדול יותר. ושוב, נשימה פנימה, התרחבות, כל הקוסמוס כולו, על כל כוכביו וכל הפלנטות שלו. הקוסמוס כולו מתרחב עם הנשימה פנימה. וכל הקוסמוס, כל החלל העצום הזה מתכווץ יחד עם הנשיפה החוצה. הגוף שלנו והקוסמוס כולו פועלים יחדיו ומאפשרים לנו להרגיש את העוצמה האדירה הזאת שאנחנו חלק ממנה. אנחנו לא לבד ביקום, אנחנו חלק ממנו. כשאנחנו נושמים עם היקום, אנחנו מרגישים את העוצמה האדירה שעוטפת אותנו, שעוזרת לנו לצמוח, להתרחב, להרגיש שמחה. הקוסמוס כולו תומך בנו. הקוסמוס כולו מתכווץ ומתרחב יחד איתנו. ובואו נמשיך לנשום ולנשוף. נרגיש את אותה התרחבות פנימית, את אותו רוגע. לחוש איך הגוף כולו נהיה רך ורפוי. ויחד עם הרפיון הזה אנחנו מקפידים לשמור את עמוד השדרה שלנו ישר. עמוד השדרה הישר מקצה הגולגולת ועד עצמות הישיבה נותן לנו את התחושה הפנימית של הביטחון, של העוצמה, של עוצמתנו הפנימית, יכולת לשמור על יציבות גם בימים מורכבים. עמוד שדרה הפנימי יציב נותן לנו את התחושה של החוסן, של אותה עוצמה שאנחנו זקוקים לה כדי להתנהל פה על פני האדמה. אבל סביב עמוד השדרה היציב, שאר הגוף שלנו רפוי. אפשר להרגיש איך הכתפיים הן כבדות, איך הן מתרחקות מהצוואר, נשמטות כלפי מטה. איך הידיים שלנו כבדות, שוקעות במקום שבו הן מונחות. האיברים הפנימיים בבטן גם הם שוקעים כלפי מטה. ישבן שוקע במקום שבו הוא מונח, והרגליים כבדות. וכפות הרגליים שוקעות במקום שבו הן מונחות. הגוף כולו רפוי, והרפיון הזה מזכיר לנו את היכולת שלנו להיות גמישים, את היכולת להכיל. יש מצבים שבהם אנחנו זקוקים לאותה יציבות שנותן לנו עמוד השדרה היציב שלנו, אבל יש מצבים אחרים שבהם אנחנו צריכים להיות מסוגלים להתכופף ולתת לגל האחור לעבור מעלינו. להיות מסוגלים לכופף את הגב, לשמור על הגמישות ולשרוד ימים מורכבים כדי שנוכל אחריהם להשתמש שוב בעוצמה הפנימית שלנו. חשוב לזכור שבו זמנית יש לנו גם את היציבות, את היכולת להתמודד עם משברים, וגם את הגמישות ויכולת ההכלה לימים שבהם ההתמודדות מורכבת כל כך. ואז אין ברירה אלא רק לכופף את הגב, להכיל את הכאב, כדי שנוכל להזדקף אחר כך. אז בואו ניקח עוד כמה נשימות עמוקות. נשים שוב לב לתרגול. קודם כל, הנשימה העמוקה הזאת שעוברת את גבול הריאות ומשתפת את הגוף כולו.
נזכור שאפשר לנשום עם הגוף פיזי, עם כל הגוף, עם כל תא ותא. הגוף כולו יכול להתרחב מעבר לריאות. נזכור שהאוויר שנכנס מביא איתו איכויות של אור ששוטף אותנו מבפנים, והאור מגיע לכל תא ותא, מעצים אותו, מגדיל אותו. וכשאנחנו נושפים, אנחנו משחררים. האור והאוויר לוקחים איתם מצוקות וסבל, רגשות קשים שצברנו בתוכנו. וכשהגוף מתנקה, יכול להרגיש קל יותר, יכול לחוות מתוך עצמו שמחה ועונג וכלילות שנמצאים שם כל הזמן. אנחנו רק לפעמים לא שמים לב אליהם. ונזכור שהקוסמוס כולו מתכווץ ומתרחב יחד עם הריאות שלנו. הקוסמוס כולו משתתף בתהליך הנשימה והנשיפה, מה שמאפשר לנו להרגיש אחד עם כל הקוסמוס וכל מי שסביבנו. לסיום נזכור שבתוכנו יש לנו את כל מה שאנחנו צריכים כדי להתמודד עם כל מצב. יש לנו עמוד שדרה יציב שמזכיר לנו את העוצמה הפנימית שלנו ואת היכולת להתמודד בעוצמה ובחוזקה עם משברים. יש לנו את הגוף הרך והגמיש שמזכיר לנו שלפעמים אנחנו צריכים יכולת הכלה, יכולת התגברות ויכולת של גמישות, להתכופף עד שהגל האחור עובר אותנו וממשיך הלאה. נודה לעצמנו על הזמן שפינינו כדי לעסוק באותה הוויה פנימית שלנו, ברווחה הפנימית שלנו. נודה לעצמנו על הזמן שאנחנו מקדישים כדי להיות טובים יותר על עצמנו ועל הזולת. נזכור שתמיד יש לנו את היכולת לבחור כיצד להתנהל בכל רגע ורגע. לבחור מתי אנחנו שמים גבולות ומתי אנחנו משתפים פעולה. מתי אנחנו משתמשים בעוצמות שלנו כדי לעזור ומתי אנחנו משתמשים בהם כדי לשים גבול כשצריך. יכולת הבחירה תמיד מלווה אותנו. תודה על ההקשבה. הייתי איילת. יום טוב לכולנו.